אתם יודעים, דיבר איזה בחור אחד, את האמת, שריחמתי עליו, מאוד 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 ריחמתי עליו, מאוד. רק בדיעבד זה התגלה לי אחרי זה. עוד אפילו לפני שידעתי, עדיין, אחרי שידעתי עוד יותר אני ריחמתי. ממש ריחמתי. הוא מספר שההורים שלו, במשך ימים, חודשים, שנים, היו מגיעים למחסום ארז, לוקחים ילדים פלסטינים, לוקחים אותם לבתי חולים שלנו, בית חולים מאיר, עושים להם טיפולים, מחזירים אותם. הוא אומר, עכשיו שני ההורים שלי שבועים בעזה. שני ההורים שלי, אותם ההורים האלה, ההורים שלי שעזרו להם. בבקשה, תעשו משהו, בבקשה, בבקשה. מה? נתיב העשרה. היה שם איזה עובד פלסטיני בתוך הזה. כולם ריחמו עליו שנים, הביאו לו אוכל, בגדים לילדים. הוא נתן לחמאס את כל המפות. כל המפות, שנים. עבר מבית לבית, בית הזה אין אנשים ביום שבת, בית הזה כן, פה החשמל, פה יש כך וכך, זאת משפחת זאת, זאת ככה וככה ילדים. אתם יודעים, למה עוד ממש כעסתי השבוע. לא עלינו כעם, חד ושלום, אני יודע שהעם שלנו לא אשם בזה. אבל אני רוצה שתיקחו את זה, רבותיי. אימך שימו וזכרו. אימך שימו וזכרו. עשה סלפי, יחיא סינואר. עשה סלפי עם כל הכתבים הבינלאומיים שם, וכל הכתבים שלנו כעסו ורמסו, ואיך זה יכול להיות, ואיך הם לא מתביישים, ואנחנו אמיתים, ואנחנו זה, והם לא יודעים שהם מחבלים בדיוק כמוהו, אותם האנשים האלה. אבל אתם יודעים על מה כעסתי? שכמה שנים קודם לכן, שיחיא סינואר היה אצלנו פה בכלא, עשו לו ניתוח בבית חולים שלנו, הרופאים שלנו, להוצאת גידול סרטני במוח. קוראים לו הקצב מעזה. עכשיו אתם יודעים למה זה? אמר רבי שועה בן לוי. כל המרחם על אכזריים, סופו להתאכזר לרחמנים. תחשוב טוב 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 היום, על מי אתה מרחם היום. תחשוב טוב טוב טוב. עכשיו, בדרך החדשה של העם הזה, על מי החלטת להתחיל לרחם? על מי החלטת לעשות? אתם יודעים איך אפשר לגלות מי שחס ושלום, מי שחס ושלום הוא ערב רב, שהוא רואה את עם ישראל למטה, הוא ממשיך לדרוך עליהם. הוא רואה את עם ישראל בתחתית, הוא ממשיך לדרוך ולדכא, ולדבר עוד פעם על מחלוקות, ולדבר עוד פעם על ההוא, ועל ההיא, ועל הראש ממשלה, ועל הזה, ועם ישראל עכשיו שוטה דם, שוטט דם. אתה יודע מה זה שוטה דם? שחטו אותו. ואתה ממשיך? אומר הגאון מווילנה, זה ערב רב. למה? לא כואב לו על עם ישראל. למה? כי הוא לא חלק ממנו. ראיתם כמה אנשים עכשיו פתאום שינו את הדעות שלהם? למה? הם חלק מעם ישראל באמת. הם רק התחפשו. אנשים, אני לא יודע מאיזה עזות יש להם להגיד עוד הפה, עוד לדבר על כל מיני ארגונים של הבצלם האלה, עוד עכשיו, היום, היום, ממשיכים עוד, ממשיכים לרמוס את עם ישראל. זה לא בצער רב וביגון קודר הדברים האלה, וזה אנשים שהרצנו אותם, את האישיות שלהם, את היושרה, את ההגינות. פתאום, מה אתה מגלה? שהם אויבים! ואתה לא האמנת! למה לא האמנת? כי ריחמת על מי? על אכזרים. סופך, מה היה להתאכזר? לרחמנים. בפה של המדינה היה הרבה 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 שחור לבן. בפה של המדינה היה הרבה כובעים שחורים. תראו את הכובעים השחורים האלה היום, איפה הם נמצאים. בזקה, כבר חודש לא חזרו הביתה. ביד שרה. או תראו, כל אלה שעוזרים עכשיו של המדינה. אני אומר, גם הרבה אנשים, רובם הגדול, הם מסורתיים, וגם לא שומרי תורה ומצוות, אבל אלה שדיברו עליהם ולעשו אותם במשך שנתיים, זה האנשים היום שמי שידבר עליהם ישר ישברו אותו.